אתה לא מפחד שגם אתה תתפוצץ? הבונקר שלי זה מי שבנה בונקר של נסראללה. ואני ממוטטת, אני מפוצצת. אתה בעצם היית כאן כשהטיל נפל? בתוך הבונקר? כן. הרגשתי ממש לא טוב. כן. זה כלום לעומת מה שקרה לקזמי. תהא נשמתו סרורה בסרור מפתחות. אני יכולה להגיד לך משהו אמיתי חמינאי? בוודאי עזיזם. כפסיכולוגית קלינית בעברי, כיום פסיכיאטרית מורשת, מעולם לא ראיתי אדם דלוע, ריק, שפל ונאלח, איש צר ואויב, מוח של עוף קפוא. את ממש מרגשת אותי. אני לא יכול לחכות לספר את זה לכל החברים שנשארו בבונקר. מי נשאר? האמת שרק אני. הערב בעובדה, האיש שראה הכל, אייתוללה חמינאי. שלום ברכה. ממש מתוך הבונקר, שעדיין באופן זמני קיים. למה ככה? וגם עובדה פותחת עונה שוב פותחת? וסוגרת עונה. כאר סוגרת. אני אילנה דיין. אתה קוראים אותך אילנה? לא שומעים, תדבר למיקרופון. סליחה? אני אישה מבוגרת. בואי דיוונה. אני בישיבת קבינט ביטחונית. את לא בת נטע. שמי ליאת ברקוביץ' קרביץ' על שם יאיר בר זוהר, סבי ומורי ומורי. מורי זה חשוב. מחזת חרב שוד, איפה נפלתי? אני רוצה לסיים את הראיון דווקא ברוח טובה. בבקשה. מיד אמנה את כל הדברים הטובים שעשית למהלך הקריירה. את בטוחה שיש זמן להכל? וסיימנו, תודה. אתה מגיע לרעננה?